לקיים כאן. העניין הבא שלנו, סערה הבוקר בחוג לפוליטיקה וממשל באוניברסיטת בן גוריון. סטודנטים שהגיעו לשיעור גילו שהמרצה הזמין בלי ידיעתם הרצאת אורח של ארגון שוברים שתיקה. כמה מהסטודנטים עזבו בזעם את הכיתה, אלמוג בוקר עם הפרטים. הסטודנטים לפוליטיקה וממשל באוניברסיטת בן גוריון חשבו שהם באים לעוד שיעור במבוא למחשבה מדינית. אבל המרצה, פרופסור ניב גורדון, היו תוכניות אחרות. אנחנו רוצים שהחברה הישראלית תדבר על המחיר שאנחנו משלמים בכיבוש השטחים ב-48 שנים. בחלקו השני של הקורס נכנס לכיתה נציג של ארגון שוברים שתיקה, ולטענתם בלי הודעה מוקדמת החל לפרוס את משנתו על הארגון. הדבר הבסיסי ביותר הוא לדעת מה החיילים והחיילות עושים שם כבר 48 שנה כדי לגבש את זה. כמה מהסטודנטים עזבו את הכיתה ואלה שנשארו זעמו על המרצה, שלטענתם יזם את ההרצאה של שוברים שתיקה מאחורי גבם. זה לא קשור לגמרי, אבל הדבר החמור, הוא הסמיס לנו מאחורי הגב. הוא לא אמר שהם רוצים להגיע, הוא לא רמז. בתחילת השבוע קיבלו הסטודנטים את המייל הזה מהמרצה שבו נכתב: אני מבקש מכולם להגיע לשיעור, אני מתכוון לסיים את מקיאוולי בחצי הראשון של השיעור ולעבור להצגת התרגיל בחצי השני. אלא שהסטודנטים טוענים שהוא עשה להם תרגיל, ואת החצי השני של השיעור שמר לארגון מעורר המחלוקת, שאוסף עדויות על פעילות חיילי צה"ל בשטחים. הבחור דיבר על מהות הארגון, קצת על הסיפור האישי שלה. הייתה מניפולציה להגיע, כן, הוא לא אמר בפירוש שזה מה שיהיה. מאוניברסיטת בן גוריון נמסר בתגובה כי פיתוח חשיבה ביקורתית המיושם תוך דיון בתכנים העכשוויים הוא חלק מתוכנית הקורס. המטרה היא לעודד ביקורת המבוססת על דיאלוג, להבדיל מלימוד דיוני בלבד. לטענתם המרצה הוזמן לקורס לצורך קיום שיח מתפתח המבוסס על איזון חוזר.